מה קורה חברי? מה קורה אסי? וואלה, מה הולך? סבבה, לפני שנתחיל את הפרק המיוחד שהכנו היום. זה מיוחד, אתה לא... לא, זה כתוב בטייטל, אתה יודע, זה ביוטיוב. כן. רצינו לספר לכם משהו מרגש באמת. אתם יודעים, אנחנו כבר רצים 2.5 עם התוכנית הזאת, ולא באמת היה לנו שיתוף פעולה, לא היה לנו שותף לדרך של הדבר הזה. לא אמיתי. לא אמיתי ולא עד הסוף, וסוף סוף מצאנו שותף אמיתי, שגם מביא ערך לכל קהילת הטרנס בישראל, ולא רק לנו. אמת. לשותף הזה קוראים וייבס, אם אתם הולכים למסיבות, אם אתם בליינים, ואם אתם מפיקים, אתם ראיתם את השם הזה בכל מיני מקומות, כי זה מערכת כרטוס הכי מתקדמת בארץ, כמובן לא רק לטרנס, אבל אנחנו פה מתמקדים בטרנס. והדבר החשוב הוא שעכשיו יש לכם אבא ואמא, אם אתם מפיקי טרנס, וגם אם אתם בליינים, יש לכם אבא ואמא. אנחנו האבא, וייבס יהיו האמא, כן? משהו, כן, אפשר להגיד. אנחנו רוצים להודיע שמעכשיו, אם אתם רוצים להרים מסיבת טרנס, או כל מסיבה אגב, לא רק טרנס, אפילו טכנו. אפילו טכנו, אתם יכולים להיכנס לאתר שלנו, גם יהיה לינק פה למטה, אתם תקבלו 50% הנחה על העמלה של המערכת כרטוס, לשלושה האירועים הראשונים שלכם. זה מטורף. אתם תקבלו תמיכה מלאה, גם מאיתנו וגם מהחבר'ה של וייבס, יהיה גם בוואטסאפ שלנו, אם תרצו, קהילה, שכל המפיקים יהיו שם, שם יהיה גם תמיכה, וכל מי שירים מסיבה דרך וייבס גם יקבל מקום מועדף אצלנו באתר, בקיר המסיבות שלנו. נכון. וזה יום שמח בשבילנו. חד משמעי. אגב, גם אם אתם בליינים, החוויית רכישה דרך וייבס, גם לבליינים, זה רמה אחרת. המערכת שזוכרת אתכם, זה מערכת שלמה שעוטפת אתכם מכל הכיוונים, גם אתכם וגם את המפיקים. אז בואו, כנסו לאתר, כנסו ללינק פה למטה, זה גם יהיה באתר שלנו בכל מקום. ויאללה, בואו נתחיל את הפרק, אסי. היידה. יאללה. יוצאים לטרק עם טל אסיף, אסף אבשלום ותמיר נחום. צהריים טובים, אינפקטד משהו. מה קורה? מה קורה? צהריים טובים, אספי, מה שלומך? זה מה שלומך. פעם ראשונה בחיים שאנחנו נמצאים בצהריים, רק קיים פה. כן, פה. בדרך כלל זה בבוקר או בערב? בערב, אחי, ואז אין את החום הנוראי הזה, נכון, אחי. נכון, מתנו עכשיו. נכון. אנחנו זה 6 בבוקר, 7 בבוקר. כן, רק די, אתלטים. נו. פאדל, כמו שדיברנו. מה שלומכם? מצוין. איזה כיף שבאתם, ממש שמחים, שתדעו. אנחנו קצת מתרגשים אפילו, אפשר להגיד, נכון? טיפה. בקטנה. אנחנו גם. הגענו כן? ממרחק. כן, זה כיף יש שגענו. קצת... מה זה? אני גם רואה את התוכנית שלכם. די, נו, ארז, באמת? כן, אחלה תוכנית. איזה כיף. כן, זה מרגש אותנו, אחי. כן. אנחנו לא... לא נתן לכם ציפינו. אחר כך דוח כזה. נותן דוח. סגור. טוב, אנחנו פה פרק מיוחד, גם ל-30 שנה של אינפקטד משהו, אז אנחנו רוצים להתחיל איתכם מההתחלה. סבבה? ממש מתחילים מההתחלה, אני רוצה לדבר איתכם על דברים שלא דיברו איתכם, כי דברים שמסקרנים אותנו, אני אספר לכם קצת, אני ואסי ישבנו מלא ג'וינטים, ועברנו על כל המוזיקה שלכם מההתחלה, ושמנו לעצמנו נקודות שאנחנו חייבים להזכיר. אז אני רוצה להתחיל איתכם במשהו, אני רוצה להתחיל איתכם, להשמיע לכם קטע. יאללה. כבר מתחילים עם קטע? מתחיל את הקטע. חזק. מתחילים חזק, אחי. זה את הטרק. זהה את הטרק. מה זה יזהו? בטח יזהו. דודו, אתה זוכר? Over the Sunrise אמרת? לא. לא. היה אוסף ניצחונות. פצצות 2. שנה אנחנו לפני מכירים את האלבום הטרק, שלכם. אבל לא את הסקשן הזה. בדיוק, באת לסקשן הלא נכון של הטרק, שהם מאוד מסחרי. ונבון, שלאחרי זה ימים שנעשה ביצוע המקורי, שונה שמו ב-BP Empire ל-Unbalanced. נכון. ששם זה שם כן. קצת יותר קליט. יותר מאוזן. אבל אנחנו שואלים מה קרה שם לפני, זאת אומרת, אנחנו מדברים פה בערך שנה לפני גדרינג, כן. סבבה? כן. שאנחנו פה מדברים על טרק ניצחונות, על אוסף ניצחונות בכלל, ומה... בנוסף לטרק הזה,
בתקופה ההיא שלי ולארז לא היה שם אינפקטד משהו, וזה היה דובדב ושידפו, כן. היו 10 טרקים כאלה, או 15 טרקים כאלה, כן? שהם פול ניצחונות ללא שמות. ללא שמות של טרקים או של... טרקים. זה דובדב ושידפו 1, 2, וואלה. 3, 4 ו-5, לעתיקים שבעתיקים. אוקיי. ואז הגיעו כל מיני די-ג'אים פליליים במדינת ישראל, כמו אייל ברקן, וכמו שוקי זמנו וזה, והגיעו במיוחד לקריות לשמוע מי אלה הצמד הזה, שעשה את 1, 2, 3, 4. פלילים, אז למה זה הרבה פלילים? לפני בייבי קילר. אז זאת אומרת, תוך כדי שידפו, כן. שיבה שידפו, כבר התחיל הקונקשן החיבור ביניכם. בינינו התחיל, כן, כי אני התחלתי נכון? לעשות מוזיקה עם רוי, ששון משידפו. אתה התחלת עם רועי לפני ארז? כן. לא? אוקיי. הופה, זה סקופ, זה סקופ. מוזר לנו. אז בואו, תעשו לנו קצת סדר. אמרתי שאני אעדכן. יפה. יאללה. לא, כי שיבה וארז- שידה פה זה ארז. לא, שיבה שידפו זה ארז ויורק. אז בוא נעשה סדר. כן, בואו נעשה שידפו, סדר. יש אוקיי, בואו נעשה סדר. שידפו זה, אחת כן, ולתמיד. ארז יסדר לכם את השידפו סטאפ. אז ככה, כן. אז אני התחלתי, כאילו, אני גיליתי את שידפו דרך משחקים שאתה מתקין לא חוקי, אז היה פעם את המוזיקה הזאת שאתה מתקין, כזו מוזיקה מגעילה. בהתקנות. כן, בריפ. אז אחת מהמוזיקות היו עם סאונד טוב לשם שינוי. תמיד זה היה מגעיל כזה, אחד היה עם 8 ביט סאונד כזה, טוב. כן. ואז היה כתוב, זה טלפון 03 בסוף, והיה כתוב מיקי ליטבק. אשכרה, ככה ואני אומר, הכרת את בוא מיקי? נתקשר, היה לו איזה שם, לא מיקי ליטבק, היה לו איזה שם, לא זוכר עכשיו. ובקיצור, התקשרתי אליו מפה לשם, אמרתי לו, איך אני עושה מוזיקה ככה, איך אני, אתה יודע, איזה תוכנה להשתמש מפה לשם, הוא שלח לי, אמר לי, אימפולס טרקר, סקרים טרקר, לפני מלא שנים, ואז התחלנו את שידפו בתכלס, כאילו אני ומיקי, והיה את ואורן. אורן ורועי ססון, והיה תקופה הזויה לגמרי, ודובדב הכיר את רועי ססון בנפרד דרך לירן שמשון. ואז דרך רועי ססון נפגשתי, ולירן שמשון נפגשתי עם דובדב. כן, אני קודם עושה מוזיקה עם רוי. ואנחנו בשידפו כבר הופענו, והיה לנו כן. עניינים, והיה לי הופעתם 4 אנשים? 4 אנשים, כן. איך, עם על מחשב- הבמה? עם מחשב, כאילו, עם כפתור עם טורבו, המחשב הירוק 286, הנוראי הזה, והיו מביאים אותו, כן. ומתרגשים, כאילו, וארבע מי חבר'ה שישמע. כאילו על הדבר, כאילו מה? לא, אני על קלידים גם. הוא היה על מקלדת כן. כזה. זה- כרגיל. כן, כרגיל. כן, כרגיל. אבל וזהו, גרוע וההתחלה שלנו זה דרך ססון, שהיינו עושה מוזיקה עם רוי, ואז הכרנו וזה, והתחלנו אני וארז לעשות מוזיקה. כמו שטענתי, לא היה לזה שמות, זה היה מספרים. זה גדול. וזה התחיל לקבל התעניינות מתקופה של די-ג'ים שהיו אז, כאילו. ואחרי 10 מספרים האלה, החלטנו שמספיק, אנחנו צריכים שם. ואני חושב שהטרק הראשון שעשינו, שאמרנו, טוב, זה כבר יהיה תחת אינפקטד משהו, היה מונטויה. מונטויה, נכון. הוא הראשון. גם יצא באוספים. כן. מונטויה הראשון, זה כאילו, בגלל שהיה לו את הסאונד דיסטורשן הזה, שהכנסנו מקי לדיסטורשן ודברים כאלה, זה היה כבר וייב שאמרנו, זה מה שאנחנו רוצים לעשות, אוקיי? אנחנו עוד לא יודעים מה אנחנו עושים באמת, זה מה שאנחנו רוצים. אבל איך ניקיתם את שאר האנשים, כאילו בלי להעליב, כאילו נשארתם שניכם, היו שם הרבה לא, אז אנשים. אני אמרתי לשידפו, אז הייתי ילד קטן, כולו בן 15, כן? שידה פה אתה בן 15. כן, אוקיי. ותבין, כבר יש לי... הוא עם חדשקונים. ובזמן הזה גם יש לי פרויקט עם יורק. אני מופיע גם עם יורק בעולם, בתור שיבה שידפו, ואז שיבה סיטפאו, לא הרבה הכירו. היה לנו כמה אלבומים, והופענו בכל העולם, ב1,000 מקומות, ואז פגשתי אבל את דובדב. זה היה אחרי יורק ושידפו. וזהו, ועם דובדב, פעם ראשונה עבדתי עם מישהו שאשכרה, לא, אני סליחה שאני מעליב, אבל הוא הבין מוזיקה הרבה יותר ממה שכל מי שעבד איתו בעבר הבין, לפחות בהבנה שלי בתור ילד אז, ולא טעיתי. הוא עשה לך גרומינג בגדול. לא, דובדב, עזוב, דובדב זה מיליארד יתרונות בלי סוף. זה היה חיבור כאילו בין שני קלידנים, בואו נקרא לזה ככה, אוקיי? כל השאר שהוא עבד איתם הם לא קלידנים, הם היו או אנשי מחשב או אנשי... והם היו מעולים, אני לא רוצה להוריד מהם. לא, ברור. כן, אבל אנחנו היה לנו חיבור יותר מוזיקלי, אוקיי? ושנינו עוד לא ידענו איך להביא את המוזיקה הזאת, שהיא תשמע כמו שאנחנו רוצים. אבל לחזור לשאלה שלך איך יצאתי, כן. משידפו, אז אמרתי להם, קחו אתם את שידפו, אני יוצא. תמשיכו, וזה מה שהיה, אז אני פשוט יצאתי. כן. אוקיי, יפה. רציתי להיות היום רועי ססון עד היום עם השם הזה. היום רועי כן, מחזיק ורועי את עד היום ה- אחלה, ואני מת על רועי, והוא גבר וגאון, כאילו הוא מחזיק את הנר כזה. אין על רועי פאקינג... הוא הפיץ לכם לא מזמן בנוקדים גם. כן, הוא מנגן אצלנו, כן. כן. מתים עליו. הוא מחזיק את הנר הזה שנקרא, בואו נקרא לזה, שפה קוראים לו רטרו. אתה יודע, אנחנו רטרו זה מילה מוזרה בשבילנו, כן? כי יש לה תקופות, מה זה רטרו?
במקרה שלכם רטרו זה בעיה, כי יש פה פאקינג 30 שנה. זה בעיה, אתה יודע, אפילו פרומוטר... שווארמה זה רטרו? אתה יודע, בדיוק, יש פרומוטר שהוא מבולבל, אומר, אני רוצה רק רטרו. אתה אומר לו, כן, מה אתה רוצה שנגן? כל האלבום של Becoming Insane. אוקיי, באיזה נקודת רטרו אתה מדבר? אז המילה רטרו היא בעייתית בשביל... כל אחד שלכם, כן. כל אחד יש מציאות אחרת של רטרו. רגע, אבל יש שם עוד פרויקטים, יש את קטון משהו, יש את סקסון משהו, לא, זה בתקופה שאינפקטד משהו מתחילים להתבשל, ושיוצא גאדרינג, האלבום הראשון, ושכבר שגאדרינג יוצא, קלאסיקל כבר מוכן, כי אף אחד לא רצה להוציא את גאדרינג. זה לקח לנו בתקופה ההיא להסתובב בלייבלים, ולשכנע אותם שזה אלבום שצריך להוציא, אז אנחנו אתם מסתובבים עם The Gathering, עם Release Me לצורך העניין, סבבה? כל אלבום מוכן. בסדר, אני עם Release Me כי זה הטרק דגל. כן, ואף אחד לא מוכן לשחרר דבר. מקבלים קטילות, אתם לא מבינים. מה זה הדבר הזה? זאת אומרת, אתם באים עם כל הדרמה הזאת של כל האלבום הזה, ואף אחד לא מבין מה קורה שם. זה היה מוזיקלי מדי, לטענתם. מוזיקלי מדי? תמיד היה אקורדים. זה נשמע לי... בתקופה ההיא הטרנס, בכלל, אנחנו באים מהשפעות של, אתה יודע, שתחילת שנות ה-90, אז זה בא, לא היה טרנס, זה בא מאסיד ומכל מיני דברים שבאו מה-UK, זה לא נשמע כמו אף אחד ממי שהיה עושה אז מוזיקה, Man with no name, או תיקח בכלל, אתה יודע, אין קשר. אנחנו מוספעים מסקוטר ומדברים כאלה של... אחי, הם באים ושומעים את זה ואומרים, מה זה הדבר, הקריאה? איפה המלודיות השמחות? כן, מה זה? אף אחד לא האמין בזה, אף אחד לא רצה את זה, כולל אנשי... מה שאנחנו ראינו כאנשי טרנס דאז, כן? כן. וזהו, ובסוף אבי יוסף, שעוד יושב פה איתנו בחדר, והיה A&R בתקופה ההיא ב-B&E, והוא בא, והוא כן רצה את זה, והחתים את האלבום הזה עם עוד, זה היה חוזה ל3 אלבומים, דבר הזוי מלכתחילה בתקופה ההיא, וזהו, ויוצא אלבום ראשון שאפקטד משהו, ומשם זה מתגלגל לאלבום שני שהוא מוכן כבר קלאסיקל משהו שבכלל... לא, עשיתם כל שנה אלבום, זה כאילו... קלאסיקל כשהוא יצא... הדגשה בזכות אבי יוסף, אם לא אבי יוסף, זה באמת, לא יודע עוד כמה זמן היה קורה, שבאמת מישהו היה מאמין בנו. לקח לנו הרבה זמן שניסינו להחתים וזה, ואבי יוסף באמת, מזל, שלא מבין במוזיקה. ואז הוא אמר, טוב, בוא ננסה סתם. הוא אמר, מה זה הדבר הזה? אני לא מבין, אז בואו נציג את זה. גם BPM בעיה נכנס בתוך שלישייה. איזה פרצופים אבי עושה פה, כן, אבל סבבה. זה חבילה של 3 אלבומים, עוד פעם, גם האלבום הרביעי היה שם, אבל החוזה הראשוני הזה, זה היה חוזה ל3 אלבומים. שזה קטע, כי גם גדרינג וגם קלאסיקל וגם BPM הם יחסית שונים אחד מהשני. זאת אומרת... אנחנו מאז ומתמיד, כל אלבום שאנחנו מסיימים, אתה יודע, יש דבר שנקרא אצל אומן, או בכלל באומנים זה שיש לו קו. המטרה שלנו, תמיד זה נגמר אלבום, עושים משהו אחר לגמרי באלבום. מנסים לפחות. מנסים, לא תמיד זה יוצא, אבל ברוב המקרים זה מורגש. אבל הקו המוזיקלי שלכם הוא מאוד ברור. אולי הצבע. במיוחד בהתחלה. הצבע, בדיוק. עכשיו, לא קשה להבדיל. נכון, 3 אלבומים הראשונים, למרות שביפי כבר היה קצת יותר שונה. הביפי כבר היה יותר נעים לאוזן לכלל הציבור. נעים לאוזן, ואז קראו לו גם... שאנחנו הוצאנו אותו, קראו לו פרוגרסיב, אוקיי? שזה היה... באמת? כן, שיצא BPM אמרו לנו, מה זה אלבום פרוגרסיב הזה? עכשיו אנחנו לא הבנו את המילה גם אז, אוקיי? אנחנו לא אוהבים את ההגדרות האלה שיש, ויש מלא הגדרות. אלבום אווירה קראו לו, אוקיי? ואנחנו אומרים, מה האווירה פה, כאילו? אבל זה כאילו... יש שם קיקים גרמניים כאלה, כן, כן, ברור, יש שם את BP Empire שהוא מכאיב מאוד. כן, הוא כועס יחסית. הוא כועס, כן, לא, אלבום כן, אבל מבחינתנו זה היה אחרי ש... מה שנקרא לזה קהילת הסייקדליק של שנות ה-90 וגואה וזה, שהיו גאלים לקלאסיקל וביפי וקלאסיקל משהו וזה, פתאום אתה בא להם באלבום שהוא טיפה אווירה ונשמע יותר לדברים גרמניים, כי עוד פעם אנחנו בתקופה היינו מאוד מושפעים מאקסדרים הראשונים. אמרתי לך? אני אמרתי לו שביפי מושפע מאקסדרים ודלטה. מאוד מושפעים מזה, ועזוב שהיינו מושפעים מאתניקה ומסיימון ועוד מלא דברים שקרו דאז, שבאו אקסטרים עם האלבום, גם עם רדיו וגם עם לפני, היינו כאילו ממש מושפעים מהם, ושהופענו באוזורה לפני שהיה אוזורה, שהיה את האקליפס, אז היינו, והופענו שם, ובאמת היינו הדליינר בפסטיבל, ופתאום גם היו אקסטרים, ואנחנו ראינו את אקסטרים במופע שם, וכאילו אמרנו, what the fuck, כאילו, לא הבנו מאיפה בא הסטייל הזה, כאילו, כן? של מה שנקרא היום קיק ובייסליין רץ, זה אקסטרים המציאו. זה לא היה קודם, לא היה מישהו שבא ועושה תקדם, וזה מספיק. אוקיי? אתה עוטף את זה רק. וזה מספיק, ואתה עוטף את זה במשהו, זה לא היה משהו, ושגם אנחנו נגיד,
וואו, יעני, כן, לא היה משהו כזה לפני זה. שהם באו, אנחנו מאוד הושפענו מזה, והכנסנו את זה עוד פעם למה שנקרא Infected Mushroom, ויוצא משהו אחר לגמרי, אוקיי? אנחנו נחים ולא יודעים לעשות את לא, כל אלבום יצא משהו אחר לגמרי, והיינו מושפעים אתה יודע, דיברת קצת מקודם על כל מיני שיתופי כמו קטון, משרום ודברים כאלה, שניסו להישמע כמו הלוסניג'ן, אוקיי? בוא נקרא לזה ככה. ואבי אז בזמנו לימד אותנו הרבה דברים שלמדנו ממנו, למשל כל הגייטים האלה, אנחנו למדנו לעשות מאבי אלגרנטי ומסיימון, הם לימדו אותנו עם האינטליגייט החיצוני בתקופה ההיא זה היה, ואנחנו קנינו את המכשיר ולמדנו לעשות שופים, ואז עוד פעם לקחנו את זה לשיטות שלנו, כן? אבל הרבה למדנו עוד בכל התקופה הזאת, איך עושים מוזיקה. אתה יודע, לא היה BPM, לא היה אינטרנט, בוא נראה לך איך עושים קיק ובאס. אתה עושה. פתח מנואל ותשאל לך בהצלחה. ואז אומרים, בוא איזה קיק טוב זה היה, איזה קיק טוב, סתם מכרנו אותו, ואיכשהו סתם הוא היה שם עם הבאס. אף אחד לא יודע תדר, אף אחד לא יודע כלום, כן? ואנשים היום אומרים, בוא זה שטויות, שטויות שאנשים לא... הכל בפוקס. הכל היה בפוקס. זה למידה של שניים שלומדים לבד לעשות מוזיקה בחדר של... אבל זה הקסם. שלא, לא, קסם מוזיקלי יש, אבל ידע אין. לא, אבל זה שאתם באים בלי ידע, זה הקסם, כי יצרתם משהו אחר. זאת אומרת, בקלאסיקל אתה לא יכול להגיד לי שידע אין. אין. זה לא הגיוני. יש ממש ידע מינימלי. מינימלי, מאוד. כאילו, עוד פעם, אנחנו קלידנים, אז אנחנו יודעים לעשות מלודיה. אבל זה כאילו... ואנחנו יודעים מוזיקה. אז מבחינתנו, קלאסיקל... זה אבות המזון. זה באמת, המאסטרפיסים הכי גדולים, שכולם פה יגידו את זה, נכון? כאילו, יש פה אנשים... אבל זה יצא, אוקיי, אז אני אומר, בסדר, אני מבין, זה באלבום מאוד מיוחד, אבל אנחנו לא היה לנו עוד ידע בתור טכנאי מוזיקה. אוקיי, בוא נקרא לזה ככה. אוקיי. ידע לעשות מוזיקה כנראה כבר היה. לכתוב את המוזיקה, סבבה, היה. לכתוב אנחנו יודעים, ואנחנו באים... ותצורך להרשים ברחבה, אתה יודע, אני מתכוון, בגיל הזה במיוחד, בגיל צעיר אתה ממש... היינו מאוד רעבים כדי להראות 2 מישראל שבאים ושוברים כל רחבה בעולם, זה היה... אבל כמה אתה כשיוצא קלאסיקה לארז? הייתי... ב-2008 היית בן 18? ב-2000 לא, ב-2000 הוא כבר היה ב-20. אבל כתבנו אותו, כן. כן, כתבנו אותו שהוא היה בן 18. וואו, זה מטורף, זה לחשוב על זה. ב-2002, אני קופץ טיפה קדימה, יוצא, יש הרכב שיש לו טרק אחד שנקרא פליי הגאריק. אוקיי. של Infected Mushroom, סיימון פוספורד ומישל אדמסון. כן. זה טרק גואתי. כן, כן. ב-2002. מה, תספרו שנייה על הדבר הזה. אני וארז עוד פעם, אני חוזר לזה, אנחנו מעריצים מאוד גדולים של הלוסניג'ן, ובכלל כל מה שקורה בטרנס האנגלי של שנות ה-90 בהתחלה, ב-2002 באמת, או קצת לפני, ודרך באמת שאנחנו עובדים עם אבי אלגרנטי וכל זה, יוצא לנו להכיר את מישל אדמסון, שבדאז היא חברה של סיימון פוספורד. זאת עשתה איתו שפונגל כבר, נכון? התחיל טיפה שפונגל. כן, אבל היא חברה שלו, ואנחנו באים להופעה בלונדון, והם מזמינים אותנו אליו הביתה, ואנחנו מעריצים כזה. והיא בתור חברה שלו, ואנחנו מעריצים כאילו, וואו, בשבילנו זה המלך של הידע, בוא נקרא לזה ככה. ומה היא אומרת לו? אתה רואה? אתה לא מבין במוזיקה בכלום. זה להקת טרנס. ככה עושים טרנס. ואנחנו כזה... ככה עושים רוק טרנס. ככה עושים, אתה לא מבין כלום, ואנחנו כאילו באים לשם, בקטע שזה המלך הבלתי מעורר בכלל בהבנה, והוא כזה אנגלי כזה אומר, טוב, זה חברה שלי, מה אני אעשה עם הדבר הזה? וזהו, ואז אנחנו מתחילים לעשות טרק ביחד, כאילו, פליי הגאריק דרך אגב, שנעשה ביחד. ואנחנו ישנים אצלו ומבסוטים, אתה לא מבין בכלל. כן, אנחנו ישנים שם, והכל, זה תקופה של פעם, כן, ואנחנו לומדים, כאילו, ממה שהוא... זה כבר 2002, אתה כבר אחרי 3 אלבומים, כאילו. כן. כן, אבל עוד פעם, מבחינתנו זה כאילו... עכשיו אתה פינק פלויד מזמין לך הביתה, אתה מתכוון. מבחינתנו עד היום... ככה הרגשתם כאילו? לא, אבל עד היום אני רואה היום ככה באנגליה, אתה יודע שאני שומע יאנגר בראדר, ושאני שומע שפנגל היום וזה, אני אומר להם, זה אחרוני אנשי הסאונד בלונדון, כי מה שקרה גם בלונדון התהפך. אתה לא תשמע כבר דברים כמו פינק פלויד וכמו זה, אתה לא תשמע דברים. כי אנחנו כאילו, אנחנו מחשבים אתכם, ואת יאנגר שפונגל, כאילו, זה מבחינתנו לפחות, זה באותה רמה של מוזיקה. אז עוד פעם, בסדר במוזיקה. ואז כשאנחנו שומעים טרק שלכם ביחד, כן, זה פתאום... אז אנחנו רגע, מה קרה פה? כן. ולמה הטרק הזה מצד שני, לא התפוצץ.
למה, מה קרה שם שהוא לא... כשאין מניע כלכלי, אז דברים לא תמיד מתפוצצים. וגם לא חשבנו על לשחרר את זה, והיה גם הרבה פוליטיקות בין הלייבל שלו דאז, ומה שאנחנו היינו חתומים, אז היו סיבות למה זה לא השתחרר, או למה זה לא יצא, ויש עוד מלא טרקים כאלה לאורך 50 שנה, שלא זה, ואנחנו מדברים הרבה, אני וסיימון וארז, על לעשות עוד פעם שיתוף, ויהיה שיתוף. וואו, איזה כיף, כיף גדול. ואנחנו מדברים על זה הרבה, זה פשוט באמת לא יצא, אבל זה יצא. וואלה. כן, כי עוד פעם, יש רצון משני הצדדים לעשות, אז זה יקרה. והיום יש כבר פחות פוליטיקות, כבר פחות, כאילו, הן יותר גדולות, אבל הן יותר מסודרות, כאילו. רגע, יש לי תיאוריה, אני רוצה טוב, אתם לא צריכים לאשר אותה, זו תיאוריה שלי, אבל שהייתי מסלול כשהגעתי אליה, אבל אתם תבינו אותי. אנחנו הגענו למסקנה הזאת שיש מה שקרה בטרנס בישראל בשנות ה-90, ואז יוצא The Gathering, בקלאסיקל מרגיש שאינפקטד הם לוקחים, אם פה זה הטרנס של ישראל, פה אינפקטד לוקחים סיבוב. זאת אומרת, יש נתיב מסוים שהוא רק של אינפקטד. אתם המצאתם ז'אנר, זה כבר לא טרנס, אוקיי? זה כבר משהו אחר, וגם ב-BP אמפייר, כשדנסינג with קדאפי, שזה כבר לא טרנס בכלל, אתה יודע, יש כבר טרק שהוא אמביאנט, או דרך פסייביאנט, whatever, ואתם מתחילים לקחת סיבוב, ואז מגיע קונברטינג, ובכלל אתם לוקחים כאילו את כל הדבר הזה, ואני אומר, יש בטרנס טרנדים, אוקיי? יש היה גואה, ואז היה פולון, ואז היה פרוגרסיב, ואתם לא מושפעים מכל הדבר הזה, אתם עושים אינפקטד. אתם שמה, אתם תמיד כאילו בזון שלכם. ומנסים להעתיק אתכם פה ושם, אתה יודע, דיברנו קצת טלפה, קצת איך קראת? תמיד, כן, לא משנה. מנסים לעשות כאילו אינפקטד, אף אחד לא מצליח, כי אתם, כאילו, אתם מתווים דרך, אבל אף אחד לא הולך בדרך הזאת חוץ ממכם. אתם חשים את זה גם, זאת אומרת, בתקופה הזאת מרגישים שאתם לוקחים סיבוב מהטרנס? אני חושב שאני מרגיש שאין הרבה להקות שנשמעות כמונו. זה אני יכול להגיד לך, אבל להגיד לך שזה אולי צריך שיהיו, למה לא? כאילו... בתקופה ההיא זה היה משהו אחר בשבילנו, כאילו, מה שאתה מרגיש כלוקחים דרך משלנו, אז כן, אנחנו היינו עושים מוזיקה תמיד שאומנם מושפעת, אמרתי לך, כן מושפעת מלהקות אחרות, אבל אף פעם לא יוצאת כמו להקות אחרות. תמיד היה לנו איזה מין סאונד, וכל פעם היינו מנסים לשבור אותו, היה לנו כזה מין קטע שבו ננסה לעשות משהו אחר. אבל אני רוצה להגיד שההשפעות הגדולות שלנו, וארז ציין את זה מקודם, זה לשבור רחבת ריקודים. וככל שנעשינו להקה גדולה יותר בעולם, והתחלנו להסתובב מלא, גילינו שכל רחבת ריקודים וכל עולם וכל מדינה, טיפה אחרת. ואז התחלנו להבין, רגע, לא רק זה שובר את הרחבה, ולא רק זה, ווואלה, פתאום ראינו גם להקה שעושה טרק ב-130 BPM, וזה עובד. עכשיו, אני והוא לא היינו יורדים מ-145 BPM גם אם הייתם, זה היה נעול, זה היה נעול, בקיובייס זה היה נעול. אפילו פריטי לייטס זה דוגמה. כן, פריטי לייטס, פתאום ראינו פריטי לייטס באמריקה, אחי, ומרסק רחבת ריקודים, גליץ', במוזיקה של גליץ' של 90, ואז אמרנו, רגע, וואו, כאילו, אתה יודע. וככה נולד קונברטינג בעצם? כי קונברטינג אתם מתפרים all over. אנחנו מושפעים גם מזה. אנחנו רואים איך הקהל מגיב. שאתה רואה קהל, עשרות אלפים מגיבים למשהו, לאיזה משהו, זה לא לאיזה זמזום של איזה להיט או משהו, זה כאילו לאווירה של, כמו שסייטרנס יש את הווייב שלו, אז אותו דבר לגליץ' הזה, whatever it is ששמענו, יש להם את הווייב שלהם. דאפסטפ יש להם את הווייב שלהם, אולי לא אוהבים את זה, כן אוהבים את זה, אבל כשאתה הולך להופעה של דאפסטפ טובה, אתה יכול לקבל איזה שעה אנחנו מעריצים של פרודג'י משנות ה-90. למה פרודג'י שזה לא סייטרנס שובר, אבל זה לא סייטרנס, והתפיסה הזאת תמיד הייתה. כי לא הלכם במוח את ישראל, אני חושב. לא, אולי גרנו פה, כן, זה לא שלא תגיד שלא. לא, אבל אתם ראיתם מעבר. וחיינו בצנה שהיא מאוד, אתה יודע, כאילו מאוד שבלונית ומרובעת, אז מה שאתה קורא כתפסנו דרך משלנו, זה נתקל בהרבה בעיות, אתה יודע, גם קלאסיקל, שיצא קלאסיקל, אז כל הפסייטרנס, הגוורדיה של פעם, של הישנים, אמרו, מה זה פתאום עכשיו הדרמטרים, כל השטויות, מה אתה עכשיו בא לי עם הפוזות האלה? מה אתה עושה את הדברים האלה? ונתקלנו בהרבה, אחי, BP אמפייר, אמרו לנו, מה זה פרוגרסיב עכשיו? שלא נדבר על מה שאתה אומר קונברטינג וג'טריאן, זה פה היה... הלכתם רחוק. ריטייר. בקונברטינג כבר התחלת לשיר. כן, אתה יודע, ריטייר. כבר נהיה הפקה רצינית. אבל מי שמקשיב באלבומים הרבה לפני, כבר בקלאסיקל משהו, בטרק השני אני מיקרופון, ושלא נדבר על גרביטי וייב שיוצא, אחי, זה לא... אנחנו פשוט כל פעם ניסינו לעשות משהו אחר, זה נתקל בהרבה בעיות, אבל עוד פעם, אנחנו בשלנו טוב, זה הקסם. אולי. הכי חשוב שהיום אין בעיות. בוא נשמע מוזיקה, אני רוצה לשים טרק עכשיו שהוא מייצג מבחינתי, אומנם זה הגיע בשלב יותר מאוחר קצת.
מבחינתנו. זה מייצג בדיוק את הדבר שאתה מתאר עכשיו, שזה טרק אחד שהוא נוגע בכל הז'אנרים בטרק אחד. כאילו... אנחנו נשמע, זה שוב הגיע קצת זה יותר רונלדו הברזילאי, כן? אנחנו נשמע את פרויקט 100 מלג'נד, שזה מבחינתי הטרק, יש לי כמה טרקים שמבחינתי זה טרנס בשבילי, כאילו, מעבר לטרנס. כאילו, זה המוזיקה, זה המוצרט של ימינו, סליחה שאני אף קצת, אבל זה, אתה יודע, פעם היה מוצרט, היום יש יאנגר בראדר ואינפקטד משהו מבחינתי, שחוצים ז'אנרים ושוברים מוסכמות, אז פרויקט 100 זה הסיכום של זה. אז בואו נשמע פרויקט 100 ונמשיך אחרי זה. יאללה. יאללה.
פרויקט 100, תספר שנייה למה קוראים לזה פרויקט 100. השם לקוח מפרויקט 100, בית ספר אקסטרני בחיפה, שהרבה חברים שלנו למדו שם, וגם אשתי אבשבית גם למדה שם. וסם זה כאילו, אתה יודע, מגחגחים עליהם. באיזשהו שלב באינפקטד, והרבה שואלים על מקור שמות, נגמר לנו השמות. בוא, יש לנו טרק שנקרא סמהותה, אז אתה מסביר למעריצים. She's a remet. She's a remet. זה נגמר השמות וכאלה, נגמר. אז יש שמות אלא אם כן זה איזה אז אתה חייב להיכנס לשירותים ולהוציא איזה שם. כן, אתה, או לא, לפעמים אתה גם מתחיל עבודה בסטודיו, אוניברסיטה מתחילים עבודה בסטודיו, וצריך לתת שם לספרייה, ואז נותנים שם מטופש לספרייה. לפעמים זה מגיע להיות שם הטרק, ולפעמים לא. זה ככה. השם זה מעכב, אז צריך לתקתק. כן, שלא נתעכב על זה. שלא נתעכב על השם. מבחינתנו השם לא רלוונטי, כאילו. זה רק מצוין. בדיוק. לא צריך שזה יהיה קליט, זה הכל. כן, כן, ולא תמיד זה ככה, אבל כן. בוא נדבר שנייה, 30 שנה, זה קורה.
וואו, הנה, כן, הנה, הגענו לזה. הגעתם שנה לזה. היא 2026, וכן, זה קורה. ואתם סבבה עם זה, או שזה כאילו... היה 20, היה 25, עכשיו 30? מספרים דופקים. כאילו, סבבה עם זה, כי כן, כי אנחנו עדיין עושים בדיוק את מה שעשינו לפני עשור, או לפני 2 עשורים. אנחנו עדיין מצליחים לייצר מוזיקה, שזה כיף. עדיין מצליחים להיות רלוונטיים, שזה כיף. ועדיין נהנים בדרכים ובעשיית מוזיקה. בדרכים גם אתם נהנים? כן. כן. מה זה אומר? מה זה בדרכים? אנחנו אוהבים להופיע, אוהבים להיות בדרכים, כאילו, אוהבים להיות בחוץ. כל האמנים אומרים שזה הדבר שהם הכי שונאים. כאילו, חבורה של חלשים. בואו נהיה כנים עם זה. או שאין להם ילדים. יפה, זה בריחה, אתה אומר. רגע, לא עשיתם פעם שאתה מופיע ב-LA והוא מופיע בישראל, ושניהם אינפקטד משרום, והם מקסמים רווחים? אין כזה אין דבר. מקסום רווחים? תמיד ביחד. תמיד ביחד. מחזיקים ידיים גם. מתכון ויני ויצ'י זה לא אצלנו, אצלהם זה עובד כי ככה הם התחילו עם זה, כן? וויני ויצ'י זה ככה תמיד התחיל. הם היו מופיעים בנפרד מההתחלה, ואנחנו לא... תמיד ביחד. יפה. כן. רגע, בוא נדבר שנייה על הפסטיבל, כי יש לנו ב-26 לספטמבר? כן, 24, 5, 24, 5, 6. 3 ימים פסטיבל, ופעם ראשונה שאנחנו עושים פסטיבל, לא מחוסר ידע, אלא פשוט זה לקחת על עצמנו פרויקט כזה גדול, ושהוא יהיה שלנו תחת אמברלה שנקראת אינפקטד, ובכלל הפסטיבל נקרא אינפקטד, זה מתאים לחגיגות ה-30, וכיף לחגוג 30 לא עוד פעם באיזה פארק הירקון שב-10 צריך לסגור. אפשר להתפרע. אפשר להתפרע, ואנחנו התפרענו. כן, איך מה זה אומר? איך אתם... בפסטיבל הזה אנחנו התפרענו. זאת אומרת, מי קובע? אתם קובעים את הליינאפ? אז אני אסביר. אנחנו, במה מרכזית זה ליינאפ שלנו. כן. יש עוד 2 במות שנכנסו איתנו בפסטיבל, שהם קובעים את הליינאפ שלהם, פיוג'ן קאנצ'ר המצוינים, ואורסול, שזה במה שלהם, ואז יש את במה טובורג, שזו במה לאומנים צעירים. אז שלחו לנו בטונדות של קטעים. אז זהו, ראיתי את מה עושים במצב הזה? העליתם ריל שהוא קצת מתגרה, גרתם בעצמכם. אז עכשיו אנחנו צריכים לשבת על זה, אבל כבר משמיעות ראשונות יש דברים טובים. כן. יכולתם לדבר איתנו, יש לנו את כל החבר'ה הצעירים אצלנו. ברור, יש דברים טובים. לא, אבל זה היה מגניב שכאילו לעשות, כאילו לתת במה לצעירים. פעם הבאה תנו לנו לסנן לכם את החבר'ה, את המינון הראשוני. אז כן, אז הבמה הזאת זה במה מעניינת, כי זה במה לדור צעיר, וזה לא חייב להיות טרנס, דרך אגב, וזה לא חייב, זה יכול להיות... הכל מהכל? אבל זה חייב להיות אלקטרוני. אוקיי? אתה יכול להביא כלי... כל הפסטיבל הזה הוא ב100% אלקטרוני. כן? גם בשיתופי פעולה המרכזיים שלנו, שלמשל ברי בא ועושה איתנו שיתוף, אז רק באלקטרוני, זה לא מופע של ברי עכשיו, או מופע של נינט, או whatever שלא נגיד, וכולם, ויש אורחים מפה. כולם מעולים. כולם מעולים בקטע שלהם, וגם לתת בבמה המרכזית מקום לבליס פתאום, שמגיע לו, די, אתה יודע, זה לא תמיד חייב להיות... בליס הוא אח וחבר. לא, אבל זה לא צריך להיות תמיד בבמה טרנס, זה צריך להיות... לתת לו את השואו, אתה אומר, שואו מלא. כן. מדהים. וכל מיני דברים שהולכים לקרות, והמיקום, פארק הירדן, מקום מדהים. כן. ולהביא קהל לצפון. אנחנו בשנים האחרונות השתקענו בנוגדים עם הפרויקט שלנו של הרטרו בדרום, אז עכשיו אנחנו עושים שינוי. אפשר אוהלים ולעשות קנטות. הכל, הולך להיות פסטיבל, באמת, אני רוצה לתת הרגשה של פסטיבל שקורית לאנשים באירופה, אבל פה. זהו, חיכינו לזה, אתה יודע, אנחנו מדברים על זה כל הזמן, למה אין פה פאקינג פסטיבל, למה אין פה... אתם יודעים למה אין. לא, אנחנו יודעים. אתם יודעים למה אין. אתם שאלתם, אבל אתם יודעים למה אין. המזל שלנו שיש לנו את השותפים הנכונים שמאפשרים לעשות את זה, וגם המועצה של הירדן חיבקה אותנו שנבוא ושנביא תיירות לשם. המשטרה, שזה הגורם הבעייתי, מאוד חיוביים בנושא של לבוא ולעשות שם פסטיבל, אז זה מתאפשר, אוקיי? ויש לנו מזל שאנחנו יכולים לעשות את זה, ויש לנו את הכוח לעשות את זה. אף פעם לא נכנסנו לזה, כי זה מצריך באמת המון עבודה. זה סיוט, בארץ זה סיוט. זה סיוט, וזה דבר שאנחנו רוצים להתעסק במוזיקה, אבל אני חושב שזה הגיע הזמן, והגיע הזמן שיהיה פסטיבל כזה בישראל. היו פה פסטיבלים טובים בעבר. נכון. שהלכו והתמוססו. נכון. בומבמלה, בראשית, כל מיני סגנונות כאלה. גם של טרנס, כן, גם של טרנס, כן, בסדר, אבל זה הלך והתמומס, ואני חושב שאנחנו, אני לא יודע אם נצליח, אבל אני מקווה שנרים פה איזה מורשת
אני חושב שאתם תצליחו, זה בסדר, לא... אני מקווה, אבל אני רוצה שנרים פה איזה מורשת של פסטיבל חדש אלקטרוני ברמה הכי גבוהה שיש. אני לא יודע, אני מקווה שנצליח. בוא נדבר שנייה, בוא נחזור למוזיקה. כמה אתם מחוברים למה שקורה בארץ עכשיו לדור? כי יש פה, אגב, דורות, אתם מחשבים את עצמכם דור אחד או דור שתיים? היה פה דיון עם... כן, וואו. יש את הדור המייסדים. יש את הדור של אסטרל וכל אלה של המייסדים. זה אבי אלגרנטי, או אתם שם, אתם רואים את עצמכם כדור הראשון בארץ? בגיל ובשנים אנחנו שם, הם היו לפנינו בעשיית מוזיקה, זה ללא ספק. אבל בבליינות אני הייתי שם. היית שם לגמרי. ארז היה בן 13, קצת היה יותר קשה. גם בן 13, די בליין יחסית לגיל שלו. אנחנו כן, דור מייסדים כן, אבל אתה יודע מה, אני לא רוצה להיות בדור הזה. אני דור שתיים. שלישי. דור שלישי, אני בן 16, על מה אתה מדבר? איזה דור ראשון ושתיים, לא רוצה להיות איתם, אחי. אין לי שום קשר אליהם, אחי. תגיד לאסטרל ולאבי ולכולם, לא מכיר, לא מי אלה. לא מכיר אותם בכלל, לא צעירים, אחי. אנחנו מה, רק אני מכיר מוזיקה חדשה. רק עכשיו אני מכיר, לא סתם, עכשיו תשאל על חדשה. לא, אבל הדור החדש, אני קורא להם דור 5. כמה אתם מחוברים כאילו מה שקורה בארץ? כי יש פה עכשיו אינפלציה מטורפת, יש בום מטורף יש של... המון חבר'ה צעירים טובים. אני אגיד לכם שוודאית לא מחוברים. לא מחוברים. ואתם רוצים להיות מחוברים? כאילו זה... כי יש בכם את ה... אני מקבל מלא מוזיקה, גם דובדה, ואנחנו מקבלים מלא מוזיקה, ואני משתדל להקשיב, ויש אחלה דברים, אבל אנחנו לא לייבל או משהו שיש לנו מה לעשות עם זה, אז אתה יודע. ולא רק זה, אנחנו גם, התחלת את השיחה מקודם, שתמיד הובלנו דרך, ואנחנו יוצאים מחוץ לקופסה. דור 1-5 של טרנס בישראל, הוא לא יותר מדי מחוץ לקופסה. נכון, היו פה ושם. כן, ברור שפה ושם, אתה יודע, אתה פתאום שומע פקמן בשנות ה-90, של סנדמן, זה היה מחוץ לקופסה, אבל... סנדמן יצא מהקופסה לגמרי. סתם, כן, אני נותן דוגמה, אבל אני אומר, בכללי, זה לא יותר מדי מחוץ לקופסה, אז כמה זה מעניין אותנו מוזיקלית, לא מלא, אבל לפעמים אתה באמת שומע איזה טרק, ואתה אומר, בוא נאמר, נשמע טיל, כאילו, או... ושולחים לנו מלא מוזיקה כזאת, כן? שנשמעת ממש טוב. כן. אבל להגיד לך שאנחנו מחוברים לזה? לא, לא במיוחד. זה מעניין. לא במיוחד. מעניין. עכשיו שאתם עושים את המוזיקה החדשה שלכם, אתם אף פעם לא מסתכלים על מה שקורה בחוץ? תמיד זה פנימה? תמיד ההסתכלות היא פנימית? לא רק שזה פנימה, זה גם אם מסתכלים מבחוץ, אז זה ממש לא מה קורה ברחבה של טרנס. ממש לא. אנחנו מביאים את הטרנס, אז אנחנו רוצים, אם אנחנו רוצים להביא משהו שונה כביכול, אז אנחנו תמיד הולכים למקומות אחרים, אנחנו מנסים להקשיב מה קורה... ואתם כן רוצים שבנוקדים אנשים יתקרחנו גם על המוזיקה החדשה שלכם, לא רק על... אנחנו לא מנגנים אותה. נוקדים זה מוצר מאוד מיוחד, אני אדבר עליו. זה מעניין. זה מוצר שנפתח לי בראש ב-ZNA לפני 6 שנים. שהופענו ב-ZNA בפורטוגל לפני 6 שנים, לא העכשווית עכשיו שהיה. גם על זה אני רוצה לדבר. עוד מעט נדבר על זה. והפרומוטר, הבעלים של ZNA, הוא היה נורא עיקש שננגן רק את הגאדרינג וקלאסיקל משרום ב-ZNA הראשון, ולא שום דבר אחר. ואני הייתי נורא נגד הקונספט הזה, אבל הוא הסביר לי, דובדב, זה המסיבה. תבואו אתה וארז, תהיו אורחים שלי, אתם ההדליינר של ZNA, תבואו, תראו, ואנחנו באנו באמת, כולם ניגנו את החומרים האלה מלפני 20-30 שנה, לא יודע מה היה. ואנחנו גם כן באנו וניגנו, אתה יודע, ווואלה, זה הקונספט. ואז המסיבה הזאת, היא אמרה לי, זה הקונספט שגרם לי לבוא לארז ולהגיד לו, אני רוצה לעשות את ריבורן. זה פה... זה הקונספט, זה מה שפתח לי את העיניים, כי מה אומר הקונספט הזה של ריבורן, שחלק מהרוב הקטעים שנעשו לא היה לנו פיילים, אז היינו צריכים לעשות אותם מחדש, אבל זה לבנות טרק, בוא נקניח ריליסמי, כן? לבנות אותו עם סאונד עכשווי להיום, אבל עם אותו סיפור של אז. כן. לא לעשות פתאום איזו עלייה ולהוריד קיק בייסליין לבד של היום, אוקיי? השמירה של פעם היא הייתה מדויקת בול במידה. מאוד, זה מאוד השתדלנו. לאזן משהו שעובד ולשמור, זה היה, אתה יודע. בדיוק, כשאנחנו שמענו את זה, זאת אומרת, לראשונה, אמרנו, רגע, מה קרה פה? זאת אומרת, הם כתבו את זה מחדש, או שהם הביאו, זה לא רימאסטר מצד אחד. אז קודם כל כתבנו מחדש, כי לא היה פייל. את הכל? את הרוב. את הרוב. זה שקוף. כן, לא היה לנו את הפיילים, ואז אנחנו מנסים לעשות את הסאונד, ואז ארז אומר לי, בוא נעשה פה סאונד יותר רצ... אני אומר לו, בסדר, אבל כן, אבל לא. זה ללכת בין הטיפות. זה היה כן, מאוד קשה. והרבה פעמים אני רציתי לברוח לעוד יותר משהו סקדליק יותר, וזה משהו, ורצינו, אבל טוב, בוא נחזור לסיפור המקורי. אבל אז אתה חוזר, זה היה מאוד... אבל גם זה טוב אולי, אבל אתה יודע. זה היה אלבום מאוד מסובך. כמה זמן עבדתם עליו? הרבה זמן, כי זה התחיל בהתחלה, קודם כל עשינו כמה ביצועים כאלה, לליווי של המופע שעשינו עם האורקסטרה. וואו, זה היה מדהים. כן, זה היה מדהים.
ואז הפשטנו את זה, והחזרנו את זה לקונספט של ריבורן, וזה לקח, זה היה מאוד מסובך לעשות, כי עבדנו על זה back and forth, ובכלל להתחבט עם הקונספט הזה. ועם הקונספט הזה גם בא הקונספט של הנוגדים, שמה אמר קונספט הנוגדים? אנחנו באים ומנגנים רק חומרים ישנים, לא קשור לריבורן עכשיו, כן? אבל רק חומרים ישנים, ופתאום גילינו שיש מלא קהל שרוצה רק את זה. אז סליחה שאני קורא אותך, אז כל המצב הזה של, אתם מקבלים כל כך הרבה דרישה, גם מפה וגם לא מפה, כן? בעולם גם. של כל הרטרו הזה, כל זה הציף אתכם ואמרתם, אנחנו חייבים כאילו לייצר איזשהו, להביא את כל הלהיטים מפעם, ולעשות איזשהו אוסף כזה, ודי, ותחו את זה, ודי. כאינפקטד משהו לא. כרגיל לא. אם משהו עובד אצלנו, ישר אנחנו הולכים לכיוון אחר, נכון? אז התשובה היא לא. ובאמת, ולא עשינו את זה, אלא להפך, מה שעשינו זה הרחבנו את מה אנחנו מוכנים לנגן מהישנים. כי תשמע, אז עשיתם פאוז, רגע, אני רוצה, התחלתם לפלטר איזה טרקים אתם רוצים כן, יש איזה קו כזה, שאתם אומרים מפה, אנחנו לא מנגנים יותר בנוגדים, כאילו, אנחנו מנגנים רק מפה ואחורה, כאילו... כן. כן, אשכרה, זה ככה. כן, מה זה קו? שמעריצים כבדים שלנו, הוא עומד לי באמצע הרחבה, והוא עושה לי ככה, אני רואה, זה אלבום רביעי. איפה הלכת? מה אתה? תרים, אתה מפגר? בטח שכן, בנוגדים, ברור. אבל זה לא עושה לכם, כאילו, זה לא מבאס אתכם, כאילו, שאתם אומרים, בוא אנחנו מוצאים מלא חדש. אבל אתם אלה שאמרתם תמיד, האלבומים הראשונים, אנחנו לא מתחברים. אז להפך, אני אומר, זה הקונספט של הנוגדים, ושם מי שרוצה לחגוג את זה, זה החממה הזאת. זה החממה הזאת. אני לא הולך ומנגן את זה בעולם היום, ואני מנגן דברים חדשים שלנו, ואנחנו מנגנים מלא דברים חדשים. אז זה הקונספט של הנוגדים, וזה קונספט, היום, שאני מסתכל על זה כבר אחרי הרבה פעמים, שאני מבין אותו. אוקיי? זה ניתן... אתה מקבל אותו. לא, הם מספיק רחמים להבין שצריך דינמיות, שיש רחבה לזה, ויש רחבה לזה. יש, לא, ויש מלא רחבות. יש מלא רחבות. אני וארז יכולים לבוא פתאום לנגן באירוע שהוא כולו בייס. אתה יודע, בארצות הברית. וזה אנחנו צריכים להתאים את עצמנו. אתה שם בקאמינג אינסיין שאתה חושב שזה שובר? אף אחד לא זז. והאריו פאקט עובד שם? יוסופקט יכול לעבוד, כן, ברור, אבל יותר, אבל אנחנו צריכים לחשוב על סט שם, אתה מבין? אבל אתה בא לנגן בלוסטלנד של אקסיז'ן, זה 100,000 איש, זה לא משהו קטן, אתה יודע, זה רחבה שאנחנו, אבל אנחנו יכולים לנגן שם, אבל זה המבינים שלהם, של הז'אנר שלהם, הם גם משועבדים, אתה מבין? הם משועבדים. זה הכל קהל הוא משועבד בסוף, כי הוא בא לשמוע, הוא בא לשמוע, זה למה הוא שם. כן. זה למה הוא קנה כרטיס. הוא לא רוצה עכשיו לא. וחבל שהרבה, נגיד מישראל, לא חווים את הפסטיבלים האלה, כי הרבה שונאים דאפסטפ, הכל טוב ויפה, אבל אם אתה תחווה את זה עם 100,000 איש, איזו חוויה מטורפת, אולי תשנה דעתך. ופתאום תראה כמה... רוב האמנים לא יודעים לכתוב דאפסטפ. נכון. לא, זה משהו אחר. זה משהו אחר. אבל בפסטיבל איכותי אתה תקבל איזה 4-5 אומנים. אתה תקבל פתאום, וגם ז'אנר חדש, ואומנים חדשים, אתה תקבל את אלס דרימס, ואת קלוזי, ודברים כאלה שבוא נעשה, אתה תשמע את זה, אתה תהנה, אני אומר... כן, אתה יכול לרקוד דאפסטפ? בטח. או רז. אתה אוהב רוק כבד, דוגמה? אני מת על רוק כבד. מה ההבדל בין רוק כבד לדאפסטפ? אני יכול להבין מה אתה אומר. לא, אבל בשניהם שונים מטרנס הכוונה. לא, אבל דאפסטפ בקצב שלו הוא נורא, זה ברייקים, שאתה יודע, אתה משווה את זה לטרנס, הברייקים הרבה יותר מהירים, זה כאילו, זה לשנות את כל המיינדסט. זה סצנה מאוד רחבה, אם אנחנו נוגעים בדאפסטפ, או בכלל, או בגליץ', זה סצנות גדולות מאוד, שלא הרבה חודר או מגיע החוצה, או גם מה שמגיע החוצה לא תמיד טוב, כן? אז, אבל יש להם אחלה אומנים, אחלה אנשי סאונד, יש... אתה יודע, גם דוגמאות בעולם הגליץ' שאני וארז עובדים הרבה עם מיסטר ביל, שהוא מופיע בחלק מהאלבום. אחי, הבן אדם כאילו מאוד מוכשר במה שהוא עושה, כן? בסוף זה גם יותר גדול מטרנס, בואי, אנחנו מסתכלים על הז'אנרים האלה, הם יותר גדולים מטרנס. בהרבה. אז אין פה בכלל, יש הרבה יותר קהל לזה מאשר מטרנס. כן, אבל אנחנו מתאימים את עצמנו, ועדיין יש לנו את הוויז'ן להרקיד רחבת ריקודים, בכל מקום שאנחנו באים אליו. זה ויז'ן... אני חושב שזה, אתה יודע, זה הסטמפה שלהם, יכולים להגיע לכל רחבה ולהפציץ בה. חד משמעית. זה מה שאתם, רק אתם יכולים. אבל זה עוד פעם, זה משהו שאנחנו מנסים מאז ומתמיד לעשות. בכל אלבום שאתה אומר, למה הלכנו לכיוון הזה, לא יודע, אבל זה כיוון שניסינו להרקיד איתו. הסצנה של הטרנס שלנו בארץ... קנאים, נורא קנאי, הכל נורא קנאי. בארץ היא כאילו היא כמה שכבות, אוקיי? יש את השכבה של הארדקור, שאומרת, אינפקטד, ודובדב עכשיו שר לי, ומה עכשיו הוא מביא לי את זה? לא, אני לא בא. יש את החבר'ה האלה, נכון? אתם מבינים, אתם קוראים, זה לא שר לכם. אנחנו לא שנה, נכון? ברור. יש את השכבה היותר גבוהה, שהיא כאילו, אתה יודע, היא זורמת עם... שהיא זורמת.
שהיא זורמת, בדיוק. אבל זו דוגמה טובה גם שמקודם שאלת על אלבומים, אתה יודע, שהוצאנו את Converting Vegetarians, דוגמה מאוד טובה. שם התחיל כל ה... שם התחיל בוכלטריה. כל הדיונים האלה במדינת ישראל. והיום זה נחשב אחד האלבומים הכי אגדיים שעשינו, וכל מי שאז בזמנו אמר, אני בחיים שלי לא זה, הוא אומר עכשיו, למה לא רק זה? אז אני אומר, לכל קבוצה יש גם גיל וזמן. ובגלל שאנחנו כל כך הרבה זמן פה, דור חמישי, לא דור ראשון. דור ראשון. דור 200. אתם דור אחד, אני לא אעזור לך. כן, אז בגיל 16 בבוליביה, אנחנו פחות מתרגשים ממי שלא רוצה לבוא, ולהפך, מי שלא רוצה לבוא ואומר, זה לא בשבילי, מי... אחי. המילה מסחרי פוגעת בכם? לא. מה זה מסחרי? זה גם מילה מוזרה. אתה יודע, אם דיברנו על זה, מה אומר מיינסטרים? שאני וארז גילינו את פרוג'ג'י, הם היו עם סינגל מקום ראשון באנגליה. הם היו סופר מסחריים. האם זה סופר מסחרי? כן. זה הכי אנדרגראונד. אבל זה הכי כאילו... זה הכי אנדרגראונד שיש. הכי נהנינו מזה ושמענו ואמרנו, אוקיי, אם זה מסחרי, גם אני רוצה להיות מסחרי. הבנתי. השאלה מה זה מסחרי, וכל אחד יש לו מאמר. ומה אתה עושה עם זה? כי... לא, זה מונח מאוד מורכב. מסחרי זה מוצר שמצליח, נקודה. כן, השאלה אם הוא טוב או לא טוב. כן, אבל אתה יודע, יש כל העילה של הטרנס שאומרת, אנחנו המחתרת, אנחנו המחתרת. אז אתה שומע את המוזיקה שלנו, ואז אתה יכול להגיד, האם הם בכוח מנסים להישמע מסחרים כדי לעשות כסף? זאת השאלה. אבל יש אומנים שאתה יכול לשמוע שכן. ויש אומנים שאתה יכול לשמוע שלא. וגם אתה עושה נוסחה מאוד פשוטה, כשאנחנו עושים טרק 12 דקות, לא נראה לי זה הולך למשהו כן, זה מסחרי בשביל של רדיו. להיות בבילבורד. בראש לפחות. אנחנו תמיד נותנים דוגמה, Becoming Insane זה הטרק הכי גדול שלנו, כן, ובכל הזמנים. הטרק חתונות האולטימטיבי. מספר אחד הכי גדול שלנו וזה. למה לא עושים עוד 15 כאלה עם שירה בספרדית? לא, כי אנחנו ישר הלכנו למקום אחר, זה לא, וגם Becoming Insane לא היה אמור להיות להיט. כן? קח לו זמן להניע, מה זאת אומרת? מה זה לא היה אמור להיות? הוא לא היה אמור להיות להיט. קודם כל הוא היה בלי שירה בספרדית. ורק במקור? כן. בדקה האחרונה, לפני שיצא האלבום הזה, אז הבאנו שכן שהוא היה בלוס אנג'לס, והוא היה זמר של להקת קינקי, ואמרנו לו, אתה שמעת, הנה, אני שר פה, I'm becoming insane, וזה, אמרתי לו, עכשיו אתה שר בו בספרדית. והוא שואל אותנו, מה נשאר? הוא אומר לו, תשאיר. הוא אומר, אף אחד לא מבין אותך, מה אכפת לך? אז הוא בא והוא שר, וארז מקליט אותו. אף אחד לא מבין אותך, כאילו ספרדית. לא, כן, אנחנו לא נבין אותו, אחרי זה רק נעבור על זה שזה תקין, אבל אנחנו לא מבינים מה הוא שר. קיצור, הוא כזה, הוא בא והוא שר כזה עדין כזה, ארז ישר נדלק עליו ואמר לו, תחשוב שאתה עצבני, רבת עם חברה שלך או משהו כזה, ותתעצבן וזה. ואז הוא בא והוא באמת התעצבן וזה, ושר והוא הלך. אינסיין. לא, זה אני שר, אבל הוא שר הקטע הספרדי שהוא קצת יותר... לא, דינו טודו. כן, בקיצור, ואז עברנו על זה וזה, וככה יצא Becoming Insane, זה לא, אתה יודע... ככה גם היה עם ג'ונתן דייוויס, שבהתחלה הוא לחש. לא ג'ונתן, פרי פארל מג'יינס לא, אדיקשן, ג'ונתן דייוויס. וגם ג'ונתן דייוויס, אנחנו באנו עם ציפיות מאוד, אתה יודע, אנחנו מעריצים של קורן, והוא בא כזה גם כן טיפה עדין, אבל זה לקחנו להדליק אותו יותר מהר אתה טוב בלהדליק נראה לי. כן, אני נכנסתי איתה, אבל עוד פעם, זה לא, אנחנו לא מובנים מלעשות להיט, אוקיי, בוא נקרא לזה ככה. אנחנו עושים טרק, אם הוא נעשה להיט, מגניב, כן? אבל אנחנו, כולם אומרים, אתה לא יודע לייצר להיטים? יש איזה מין מונח כזה, בוא נייצר להיט. אז התשובה היא לא, אנחנו לא יודעים לייצר להיט. אנחנו יודעים להרוס להיטים. זה לא שאתם יושבים באולפן? בוא נעשה להיט. כן, זה לא קורה. לא, זה לא. לא, ממש לא. אפילו הטרק עם ליידי גגה, שיצא עם ליידי גגה, זה פתח את האלבום שלה, זה טרק שבכלל הוא, לדעתי, טרנסי מגניב לגמרי, בלי השירה שלה. במקור שלו, ואז הוא שונה עם ואז זה. היא שמעה את זה והיא הקליטה על זה שירה. כן, זה שינה את זה והיא הקליטה על זה שירה, וזה נעשה שיר שיצא תחת האלבום שלה. אבל תקשיב לטרק בלי המילים, טיל של טרק. זה טרק סבבה. לא להיט. בוא נדבר שנייה על ה-ZNA, לפני שבועיים נגמר ה-ZNA, הייתם שם סופרייז ארטיסט. איך זה מגיע מצב שאתם מדברים איתכם, זה רגע האחרון כזה, מה זה סופרייז ארטיסט, או שזה כבר, אתם יודעים את זה מראש? יודעים את זה מראש ומחביאים את זה שנה, תחת חשאיות של ה-CIA הוא לקח את זה. הוא הגזים. אבל בוא נספר, ZNA לפני שנתיים, כן, זה כל שנתיים, עם המופע של אסטרל פרוג'קשן, נתקל בהרבה שנאה. בפורטוגל. 7 באוקטובר וזה. כן. וכל מיני ארגונים פלסטינים, והרגו את הפרומוטר. ממש, הוא נאבק בזה, והיה לו זה. אז השנה הוא התקשר אלינו, והוא אומר לי, תקשיב דובי, אני אמת לסגור אינפקטד משהו ל-ZNA, אבל אני רוצה לבוא בו בקונטרה, להביא אתכם, יש לי ספרייז סלוט כל שנתיים. לפני שנתיים זה היה למשל אתניקה, פלדיאנס, ואני אביא אתכם בתור הספרייז סט. אני אומר לו... זה יציאה שלו? אמרתי לו, בוא נציאה.
והוא באמת, גם יום אחרי שהוא הכריז על ZNA, הוא עשה סולד אאוט לפסטיבל, אז זה לא באמת שאנחנו היינו המחירה. המחירה. ממש לא, כי אף אחד לא... והגענו בשיא החשאיות, בסדר, עבר זה, לא נתנו לדבר על זה, והגענו בשיא החשאיות, אני יורד ב-ZNA, אני וארז יורדים, ארז ישר איזה קטנה, לא, שלא יראו אתכם, אני יוצא לשתות איזה בירה, אבס, אני יוצא לשתות איזה בירה, ומה אני רואה בחוץ? 15,000 ישראלים. אני אומר לו, בשביל זה אתה עושה הפתעה עכשיו. יש לי את זה פה, מה אתה מבין? 15,000 פורטוגלים, שאתה יודע, אתה בא עליהם בהפתעה עכשיו, וזה, אבל כן, היה מצחיק, היה טוב, והיה אחלה. אבל לא היה כמעט ישראלי, כן, היה את יעל, היה את מיסטיקה, ונדבר על ה-ZNA עכשיו, היה נציגות ישראלית מאוד דלה. בקהל, אבל הייתה נציגות ישראלית הקהל רק ישראל. רק ישראלי, והנציגות מאוד דלה, וזה הסיבה, כי הוא באמת נלחם שם קשה. וואלה. בכל מיני ארגונים, והארגונים האלה הם רבים, במיוחד באירופה. אתם כאילו, אתם תמיד שמים יתד של אנחנו ישראלים, whatever what, נכון? זאת אומרת, אתם לא מתביישים בזה בשום צורה, בשום מקום. זאת אומרת, זה גם חלק האנשים כאילו מסתכלים על זה, אומרים, בונה, הם פאקינג כאילו, לא מתביישים בזהות שלהם, ואני חושב... יש לזה מחיר, אני מניח. יש לזה מחיר, כן, מן הסתם, כן, אתם מדברים עליו עכשיו, אבל כאילו... לא, המחיר הוא מחיר בעייתי, ומאבקים בכל העולם, אם זה עזבו בהפגנות והחרמות, דברים כאלה, מאבקים עם פרומוטרים, והרבה פרומוטרים שבכלל לא רוצים להיכנס לזה. כן. לא קשור למופע האחרון שלנו, או המופע שלנו, זה פשוט אומרים, זה לא הזמן, זה לא... כן, או שהם נפנפים כאילו בעדינות. כן, או שהם לאנשים, אבל הם פשוט, הם לא אוהבים דרמה. כן. אני לא קשור לזה. לא רוצה להיכנס עכשיו לעניינים פוליטיים, ואתם כבר רגע, בוא נחזור שנייה רגע למוזיקה, שנייה, אתה אומר, עזוב אותי לא, אבל בסדר, אני חושב שזה ראוי להערכה, כאילו, זה בסדר, אחי, כל היום מרמים להם, בוא. כשאת מתכוננים לסט ב-ZNA, אתם מתכוננים שונה מסט של הנוקדים, כאילו? כן. מה זה אומר? יותר ישן, פחות ריבורן. וואלה, לא היה ריבורן בכלל ב-ZNA? מה? לא היה. היה נגיעה קצת וזה, כי סטינו. זה הבירה הייתה? הבירה, כן, Return of the Shadows. וואלה, נפלת? למה, מה אתה לא היית שם ארז. לא, הייתי, אבל אני לא זוכר שהוא נפל. מה הקטע על לנגן משהו מלפני 20 שנה דווקא? זה הדרישה של הפרומוט. כן? הוא רוצה, הוא אומר לי, עכשיו אני לא נקבל רוצה. קנס, עכשיו זה מוקלט, הלך עלינו. נכון, לא, עוד לא דיברתי איתו מאז המסיל. לא, הוא פשוט רצח, אבל כן, היה קצת זליגות, אבל קצת יותר ישן מהנוקדים. הנוקדים זה יותר מסובך, אבל, כי הנוקדים האחרון למשל היה 5 שעות סט. מאוד מסובך. עם כאלה צלפים בבמה, עם רשימות. כן? ברור. יוצאנו ציונים, אחרי כל זה ציון. אם אתה מנגן טרק מלג'נד, אתה מת, אחי. הוא אומר לך... 5 שעות? כמה אתה יכול לנגן רטרו 5 שעות? אתה מבין? מה יש לך לנגן? כאילו, לא יודע. אתה כבר יורד לבייבי קילר. טוב, אז זה ברור, אחי. מה אתה עושה? שם שידה פה. יש לנו מלא, אבל היה קשה, באמת, אני מוכרח לציין הסט האחרון בנוקדים, וכמובן שירדנו, וזה כאילו אומרים, בוא נעשה הסט עכשיו, מעכשיו רק 5 שעות, איך אתה עם רק 5 שעות שלך, אי אפשר לעשות את זה. זה הסט סובך. אתה על החללית ב5 שעות, ארז? ארז הוא על... אתה עולה על הטווס, אבל? ארז על המקלדת. בערך 20 טווסים. 20 טווסים. 20 טווסים. כל הבמה מנוע של אפאצ'י. אתה באפאצ'י שם? באיוואסקה שם כבר. מנוע של אפאצ'י. לא, זה היה סט ואגב, אנריליסים, יש לנו משחק מחשב, ורק במשחק מחשב, יש לנו אנריליסט שאפילו דובדב לא יזכור. יש מצב. איזה איזה משחק? משחק? אני לא מדבר, אחי. יש לנו משחק מחשב ב-VR, זה משחק ש... פינבול. כן, זה התחיל בתור, זה פינבול, ועכשיו הוא מתפתח לעוד מלא דברים. בפינבול אתה תיפול לעולמות כאלה, וזה משחק שאנחנו מאוד מאוד... יש לו מוזיקה שם מקורית? כן. עזוב שיש שם מוזיקה מקורית הכל למשחק, אבל יש שם גם, אתה אוסף קלטות. ממש קלטות. יש שם קלטות עם כל מיני מוזיקה שהוא אומר שהיא... מעבר. מה, דאטים כאלה? כן, שקרה. קבצים שנשכחו. נשכחו. שאף אחד לא שמע אף פעם. בתוך המשחק. קצת זה משחק. רק זה שווה את המשחק. אבל אתה צריך למצוא מפתח קודם, יש פה עניין, כן. יש פה עניין. לרד במדרגות. בעזרת טווס זה קווסט, זה בעצם קווסט. אבל זה בעיקר פינבול כיפי, פסיכדלי מאוד, מאוד. שהולך להיפתח למשהו ענק. רגע, זה כבר זמין כן, בטח. באפיק גיימס. באוקולוס? זה כבר, לא יודע, שנה, לא יודע. וואלה, לא ידעתי את זה. ל-PC, ויש לכם פה PC,
יאללה. אז פעם הבאה, מסכת VR או לא VR. נרכוש במיטב כספנו. כן. חד משמעי. חבר'ה, כולם נרכוש את הפינבול של אינפקטד משהו. מאוד, חובה. זה פינבול ופסטיבל ל-30 שנה. נכון. אבל בסט עצמו, ב-ZNA, החלוקה של העבודה מביניכם, תמיד זה עניין אותי. תמיד זה אותו, יש מופע שהוא לייב, זה משהו אחר, אני שם בצד. די-ג'יי סט. יש חלוקה מאוד שונה. דובדב סוחב את ה-USB סטיק, את שניהם. את שניהם. ואני שם את האיניר בצד שמאל. זה ההבדל. לא, בדיג'י סטים ביני ובין ארז יש בחירה של טרק אחד-אחד. ככה אנחנו עובדים. אתם באים טבולה ראסה? טבולה ראסה לגמרי. די, נו, באמת. בנוקדים, עוד פעם אני אתן את הדוגמה של 5 שעות. לא, בנוקדים היה שיעורי בית. בנוקדים היה שיעורי בית, כי הייתי חייב לא, להבין 5 שעות איך זה אני הגיוני, מנגן מוותרים 5 לכם. שעות. כן, אבל כל סט של אינפקטד משרום, אתה בא נקי? לא רק שאני בא נקי, אני גם מישהו שואל אותי, מה אתה שם היום פתיח דיפלי? אני אומר לו, דיפלי. אני עולה שם משהו אחר. כאילו, אני לא, אין לנו הכנה, אין לנו כלום, אנחנו באים כאילו... לא, זה יותר חשוב לקרוא את הקהל, לראות מה אבל כאילו גם מצד שני, גם כל מה שתנגנו, יאהבו. בתור אינפקטד, זה לא, כאילו כולם לא, מכירים כבר. לא, לא, לא. לא, זה לא כזה? בוא נקדים שים יוס או פאקט, זה לא יעבוד. לא, אל תגזים. אז אני אומר, זה לא כל דבר מתאים. גם קונברטינג לא מתאים לכל אווירה, באמת? דברים לא מתאימים. יש לנו גם טרקים של 130 שלא מתאימים לכל לא, דבר. ויש גם בקשות מהקהל שהן לא הגיוניות. כן. מה נגיד, מה? סתם, איזה אחד פתאום, איזה small moves, אני רוצה, תלך מפה עכשיו, תגיד לי, קראת את המצב, כאילו, אתה לא באירוע, אתה אחי. לא באירוע, אחי. הוא לא באירוע, והוא כאילו, הוא כבר חודשיים, הוא מוכן עם זה מהבית. מתכונן מהבית, בא עם שלטים, small moves, הוא בא לך עם USB. הוא לא באירוע, אנחנו אחי. עושים סמול וובס, כל הקהל בורח. כל הקהל הולך. בורח, והוא כאילו. אין, אם אתה לא שם זה, ויום אחרי זה באינסטגרם, הוא לא שם את השמאל מוב. איזה מאכזבים במשחק. רגע, אבל אתה מקלידים, ארז, אתה תמיד מקלידים? לא. זה... תמיד מה? הקלידים. הקלידים בדי-ג'יי לא. סט לא קיים, נכון? לא קיים. זה רק כשאתם עושים... USB. אוזניות. אז טוב, סבבה, אז אנחנו נוותר להם על זה. קיצור, אז מה אתם אוהבים יותר? ל-DJ סט או ל... די.ג'יי סט זה קל מבחינה כן. טכנית, זה כאילו של עצלנים, כן. אז זה קל לנו. אבל הופעה זה הרבה יותר מספק, הרבה יותר כיף, דובדב נשבר שם, כן. קופץ על הקהל, צורח, עניינים. דובדב, יש לך עוד כוח לזה? דובדב ורמבו. לא, אמיתי. אתה רואה שאני לא שותה... אבי פה, אחי, אתה רואה שאני לא שותה איתכם ויסקי היום, אז יש לזה מחיר, כן? כי כן. ההתאוששות שלי היא קצת יותר קשה. וין דיזל. ההתאוששות קצת יותר קשה, אבל אנחנו עוד פעם, אני מאוד נהנה מזה. עוד כמה שנים... קודם כל רואים את זה, בלי קשר. כשאני מסיים הופעה, תמיד אומרים לי, אתה יודע, שמעריצים שאנחנו נפגשים איתם, או בכלל חברים בבקסטייג', מה איך היה? אני אומר להם, היום לא מתנו, הכל בסדר, כאילו, ובוא נמשיך. אנחנו נהנים מזה, ואני מקווה שיהיה לי עוד קצת זמן קפיצות. יש הרבה דברים שאני לא עושה שהייתי עושה פעם, הייתי קופץ לקהל, כן. ויום אחד שברתי בוא נגיד, צלעות, לפני הרגתי כמה 10-15 בחורות. שנה היית מתפוצץ בבמה. הוא עדיין מתפוצץ. לא, אני עדיין היום מתפוצץ, קצת יותר אבל רגוע. בוא נקרא לזה מתפוצץ מחושב. כן. כאילו בוא לא נשבור. יש לו כלכלת תעשו פעם אחת התפוצצויות. איזה קרוס אובר שארז מתפוצץ ושר. זרקתי אותו לקהל, יום אחד זרקתי אותו לקהל איזה בניו יורק. מופע פורים, הפוך. לא, כן. לא, היה לעשות איזה תקופות סוויץ'. שהייתי קופץ לקהל, אבל זה לא אני, אתה יודע, זה לא אני עכשיו. כאילו, אין לו לא, כבר. אתה לא מבין. פעם קפץ על הקהל? לא, אני? כן, אני יכול לקרוא, איזה קהל, אז אני אומר, פעם ניסית לעשות, אתה לא... אחי. תופסים לך אנחנו לפעמים... כל ב- תופסים לך בזה, בוובס וזה? מה זה תופסים? אני אומר לך, אחיזה... לא אני נעים. גונבים לי כל האוזניות, הציוד, הלכו הכל. האינרים, הלכו הארנקים, מה שיש לך על ה... רגע, כמה פעמים ולא- קפצת לקהל, אני... לא יודע. זה קרה אבל. קרו, היו תקופות. זה גדול. אבל דובדב היה משפיע עליי. וואי, פתאום ארז תופס את המיקרופון ומתחיל ישר יווינסטיין, אחי, זה... מיקרופון לא, עדיף זה- שלו. עדיף שלו. כל אחד ואתה יודע, בשטויות שלו על הבמה. עוד פעם, אנחנו נהנים מאוד בלייב, כן? יש לנו גם חבורה היום, אתה יודע, יוסי מזרחי על הגיטרה, שהוא קצת צלע חדשה בגיטרות, רוז'ר שמתופף איתנו שנים, אנחנו חבורה של כמו משפחה ששנים על הבמה, זה כיף, כאילו, קשה להחליף את זה. וטורים ביחד בכלל, אני לא רוצה לדבר על טורים מאוד מורכבים שאינפקטד עשו, אם זה בס טורים, שאתה גר באוטובוס ונוסע בכל ארצות הברית עם מסעיות ועם עובדים. זה חוויה מטורפת. זה משהו פסיכי שקשה לי, אם לא עשית את זה, ובכלל גם אם עשית את זה, זה לא משהו שאנחנו יכולים לעשות היום עוד פעם, זה מאוד מסובך. כמה אנשים זה בטור כזה איתכם? 10 אנשים, ויש עוד, אתה יודע, אתה נהג משאית שצמוד משאיות. אליך, 2 משאיות, כמו פורמולה 1 כזה. זה משהו, זה הפקה. זה לארגן טור כזה, וזה טור שהוא 2.5 של טור.
רק כדי להחזיר עלויות של טורים כאלה. כי עשינו אז במה משוגעת, זה נורא מיליוני מושקעת. דולרים רק העלויות. כמה וניואים היה? כמה ספוטים היה בטור כזה? כמה מקומות הופעתם? זה 100 וניואים בשנה. די, נו. זה וואו. מטורף. אולי טיפה יותר. מה אחוז ישראלים שבארצות הברית שבאים להופעות? אתם יודעים לכמת את זה פחות או יותר? זה לא אחוז, אבל יש נציגות במייג'ר סיטיז, יש נציגות מאוד מכובדת, אם זה LA, ניו יורק, סן פרנסיסקו, הערים הגדולות, ובערים הקטנות יותר באים קצת, אבל אתה רואה אותם ושומע אותם, והם תמיד עם דגלים. והם תמיד עם כמו שאתה אומר. ויש גם בקשות מוזרות. יש כאלה שהם לא באירוע, זה לא דווקא ישראלים. אבל כן, הם שם, הם בכל אירוע, אבל זה לא הקהל, הקהל הרחב הוא הלוקל. אמריקאי? כן. לבנים אמריקאים כאלה? קלאסים כאלה? אמריקאים. מי שגר בשכונה. מי שבאותו לילה בדיטרויט ורוצה לראות אבל זה תמיד מטריף אותי, כי אתה יודע, אתה מסתובב בארצות הברית, אתה חי את ארצות הברית, אתה לא, אין כאילו, אין שום זיקה לדבר הזה. אז בפעם הראשונה שעשינו את הטור הזה, הופתעתם שכל וניו מפוצץ כאילו? זה הפתיע אתכם או שידעתם שאתם באים כאילו? הטור הראשון שלנו בארצות הברית, ואני לא מדבר על הימים שהיינו באים בתור מפה. כי אנחנו כבר ב-98 הופענו בניו יורק, וב-99 סן פרנסיסקו, ת'אמפ רדיו של פעם שנהפך לברנינג מן אחרי זה, אז אנחנו מאוד ותיקים במה שנקרא להופיע בארצות הברית. אבל זה היה פרופר טרנס, כן? כשאנחנו עברנו לארצות הברית, והמנהל הראשון שלנו החתים אותנו, והוא ראה את המופע שלנו ששאלת עם המחשב ועם המקלדת, הוא אמר, מה זה הדבר המטומטם הזה? עוד לא היה קהילה של די-ג'אים אפילו באמריקה, כן? סטיב איוקי היה סוחב ארגזים, ודיפלו הענק היה כזה, זה ילד מפעיל, לא היה. קסקייד חימם את אינפקטד משהו, טור שלם, אחד הדי-ג'אים הגדולים היום. אז כשאנחנו באנו, והמנהל הזה ראה אותנו, הוא אמר, טוב, השולחן הזה הולך, המחשב הולך, זה לא יכול להימשך ככה. אתה הולך קדימה שר, הוא הקלידן עם כל הציוד שלו. כאילו זה כמו תסתובבי גדולה יסמים. מביאים גיטרה מקדימה ומתופף, והנה, יש להקה. זה קורה. וזה קורה, וזה קרה גם. וישר התחלנו להופיע, אחי, בכל... כן, אבל המרקטינג, כאילו, למי אתם פונים? איך משווקים את זה לראשונה? תמיד זה... אז שיווקו אותנו אז, בגלל Becoming Insane והאלבום הגדול שמאוד התפוצץ, וזה באמת באלבום שהתפוצץ במה שנקרא, אנחנו אפילו לא הבנו, אבל זה קולג' דריבן בארצות הברית. כן? בוא, הופענו בכל הקולג'ים בארצות הברית. אשכרה, היום אתם לא יכולים לעשות את זה. לא. ימי סטודנט. לא, היום אנחנו לא... היום אנחנו... זה ברי סחרוף של הקולג'ים. כן, כן, זה היה מטורף, כאילו, התפוצצנו באמריקה, וניגענו בכל פסטיבל ובכל וניו אפשרי. ופה כאילו כשאתה משווה את זה, זה הכל התחיל עם ברי סחרוף, כאילו. ברור. הסיפור עם ברי יום הולדת כאילו? כן, יום הולדת כאילו זה היה... לא, רק לפני, כבר בקלאסיקל, אחי. לא, אבל אני אומר כאילו... למיינסטרים אתה מתכוון. למיינסטרים הכללי, כן, כן. זה ברי סחרוף, יום הולדת, בום. כן, בסדר. 2002 כזה. אנחנו התעצבנו, אגב, אנחנו בתור ילדים התעצבנו שהוצאתם את יום הולדת. לא, זה היה נראה כי אמרתם, אתם לוקחים לנו את הטרנס, הטרנס זה שלנו, תשאירו אותו קטן. למה? שזה בסדר, אבל כשאנחנו באנו לברי, קודם כל... עזוב שאנחנו מעריצים של ברי ופורטיס, מה שהיינו ילדים, ואני גדלתי על מינימל קומפקט, ואחרי זה גם הוצאנו את סטטיק דאנסינג גם, ואנחנו מאוד גדלנו על הדברים האלה. שהוא בא לשבת איתנו, הוא מאוד כאילו הכיר ואהב אינפקטד משהו, תמיד הוא ידע במה מדובר, זה לא שהוא בא נטול כזה, בוא נעשה זה, אז היה וייב טוב. אז החיבור היה קליל, זורם מההתחלה. ברי גם מוזיקאי גאון ברמות, אז הכל הוא מבין, הכל, אוקיי, יאללה, נקסט, הכל, אין. ברי נדיר. היה מדהים, באמת. רגע, בפסטיבל אתם מופיעים פעמיים, נכון? ראיתי אתכם פעמיים בה? יפה, אז אנחנו מופיעים פעמיים. ביום הראשון אנחנו מארחים את כל הגוורדיה של האומנים שמתארחת איתנו, וזה הרבה ברי, תקווה, נינט, דג נחש, מי אני שוכח? כנסיית השכל? לסטויז, בליס, כנסיית השכל ורייטר, הם לא שותפים, הם מופיעים בעצמם. אנחנו עושים מלא שיתופי פעולה במופע שלנו, ויוצאים למופע שלנו, זה מופע של 3 שעות שהוא מופע להקה. וביום השני אנחנו עושים סט זריחה רטרו, נוגדים. כמה שעות? 3 שעות. אוקיי. זמן סביר. לא 5, לייב רטרו ביום השני זריחה, בבמה המרכזית בפסטיבל. אבל זה רק מוזיקה, כן, אבל זה רק מוזיקה לפני שידפו, עד שידפו. הלוואי, אתה עושה סולדאוט עכשיו. לא, כן, סט רטרו שהוא... לייב רטרו. לייב רטרו, כן. לא, זה כבר מין... מפוחית אתה חייב להראות. כן, ברור. וחליל. הבטחתם פה לייב רטרו, אמרתם, אתה אמרת. לא, לייב רטרו בוודאות, כן. אנחנו נהיה שם, אנחנו...
אז כן, זה התכנון של אנחנו נבדוק אותם. זה התכנון של הפסטיבל. תבואו עם לפני הצוות של שאנחנו נסיים, אני השופטים. רוצה להחזיר אתכם רגע קצת אחורה, לפני הסיום, לקריות רגע. יש את כנופיית הקריות. כן. ישבו פה גם איתן רייטר, גם בני ריישר, סיפרו סיפורים עליכם. מה קורה שם בקריות? תנו קצת, מה היה שם בקריות שזה... שתי דברים. זה הכימיקלי? מה... בדיוק. בתי זיקוק וסעיד. סעיד. נראה לי שתי אתה אומר, הדברים. זה חומוס ורדיו-אקטיביות. זה... כן, והרעלה המתוכננת של חיפה. זה מה שקורה. יצאו עוד כמה דברים טובים שם. הרבה אומנים טובים יצאו מהקריות. מדהים מה שיצא משם. לא רק מה זה הרבה? לא בטרנס, ארקדי. סוללה. ונטשה, ומלא אומנים שיצאו מהקריות. אנחנו בתקופה ההיא בקריות, כאילו, שאתה מדבר על... רייטר היה ילד שעוד אנחנו התחלנו, ואחרי זה אני זוכר שלמשל, אימא שלו קיבלה אלבום ראשון, שזה היה BP Empire, מאשתו של אח שלי. אתה יודע, זה כאילו, אנחנו לא ידענו, לא הכרנו את איתן רייטר. זה לא... הוא לא בגיל ולא היה בז'אנר שלנו, לפחות לא הכרנו. אחרי זה עם השנים, כן, כמובן. יעל, למשל, דוגמה טובה, שיום אחד יעל דפק... גם מהקריות? לא, ממעלות, אבל אנחנו מחשיבים אותו כזה. יום אחד דפק לארז מה לא תרשיחה? אני עושה מוזיקה, מה? ופתאום גילינו עוד איזה... גם יעל היה בזה? וואלה, לא ידעתי את זה. יעל גם הייתי, כשהיינו ילדים, כל הזמן היינו ביחד. גם הייתי גר עם יעל באותו בית פעם. כן. ריישר שציינתי אותו, שהיה קצת עובד עם קוסמה כמובן, זיכרונו לברכה. זיכרונו לברכה שהלך במפתיע בגואה אז בעונה. מה, דיאבלו, האלבום דיאבלו, מצוין. זה היה כאילו מבחינתנו כזה, אתה יודע, כששמענו את זה, זה נשמע כמו הגדרינג, כאילו. זה קוסמה, כן. הוא היה מאוד מושפע מאיתנו, וגם כן עזרנו לו, ובא עוד פעם דפק אצלנו באולפן. היינו מין תחנה כזאת. הוא היה מוסיע אותי הרבה למסיבות, כן, אנחנו בתקופה ההיא, כאילו, חוץ משאנחנו להקה מהקריות, כמובן, ששלושת האלבומים הראשונים הופקו בקריות, אנחנו פתאום נעשינו בית גידול כזה לכל מיני אנשים שבאים ורוצים לעשות טרנס, כאילו. והיינו גם נותנים הכל לכולם, כל מי שרצה סאונדים, קיקי, מה שרוצים, קח הכל. קח, תחזור עליי עוד שנה. אל תחזור אליי גם, גם אל תחזור. אל תחזור. תעשה מוזיקה, כן, דבר איתי. שא ברכה. שיהיה לך בהצלחה, רק תעשה... גם היום אפשר לבוא אליכם לאלה, לקחת סאונדים וללכת. הכל. חבר'ה, מי שרוצה, דברו איתנו, אנחנו נדבר, נקשר אתכם. הכתובת, תן את הכתובת שלי בבית. הכתובת שלי בבית. אנחנו נבוא לאולפן, ואנחנו נעשה את הבלגן שלנו באולפן שלנו. בלי זה, קשר. סגרת איתם? הנה, עכשיו סוגר בלייב. יפה. אחלה, סיום לפרק. כך עושים עסקים. מה שאתם רוצים להוסיף, לקדם, חוץ מהפסטיבל כמובן, שכולם מוזמנים, יש כרטיסים. פסטיבל זה הכי חשוב כרגע. לאומנים יש לנו אחלה פלאגינים, מי שאוהב פלאגינים. כן. אז יש לנו אחלה פלאגינים. מי שעושה מוזיקה, פוליברס. ומשחק מחשב, פסיכדלי מאוד, מי שמעניין אותו, זה משחק מאוד הכי זול שיכלנו למכור אותו, מכרנו אותו. דיפי חדש עוד מעט של פסייטרנס מאפיה שעומד לצאת, חברנו בלסטויז, במונסטר קאט ובלייבל שלנו. כן. מלא דברים אתם עושים. כל הזמן, ורוצים לעשות קונברטינג 3, אולי, נראה. מה זה רוצים? אנחנו עושים. רוצים. לא רוצים. זה לא סימן שאלה, זה סימן קריאה, הקונברשן. אם לא הבנת, אחי, כמו שאנחנו מכירים אותם, האלבום כבר מוכן, אחי. כן. האלבום כבר מוכן, הוא עושה לנו פה טיזינג. זה רק עניין של כרגע עסקינן פרומוטרים. כן, כרגע עסקינן באמת ב-IP החדש של פסייטרנס מאפיה, ועוד פעם, אנחנו כל הזמן עושים מוזיקה, כל הזמן עושים דברים, ומתעסקים כרגע בפסטיבל, ואנחנו פה בארץ, ונראה מה תביא 27. יאללה, אז קודם כל אני רוצה, לפני שאנחנו נפרדים מכם, אני רוצה להגיד שהפרק הזה מוקדש לאביתר עטואר, זיכרונו לברכה, שנפל בעזה והיה מעריץ אדיר שלכם. ממש. ואנחנו מקדישים את הפרק הזה לו ולמשפחה שלו. ואנחנו רוצים להגיד לכם תודה רבה שבאתם, אנחנו מאוד מעריכים את זה. וחבר'ה, בואו לראות Infected Mushroom בפסטיבל בישראל, זה לא היה שנים, גם לייב רטרוסט, גם מלא שיתופי פעולה, גם אנחנו נהיה שם, ויהיה חגיגה. בהחלט יהיה חגיגה. תודה רבה. תודה חבר'ה, תודה. כפיים. וואו! הנה.